זה זכר לכל הימים הטובים שהיה בזמן הקורונה. וכך הייתי בקייטנה, כאילו קצת לפני הקורונה, הייתי בגן וציירתי ככה. ועכשיו אני הולכת כאילו לחתוך את זה, כאילו לא לחתוך, להדביק על זה ציור שאני מציירת את הילדה וזה, ועשיתי בשכל שאני מציירת את זה בטוש שחור, ולא בעיפרון. עכשיו אני צריכה למצוא מערימת טושים, טוש שחור, ולצייר את זה, וואלה יופי. טוב, בואו נחפש, יש לנו זמן, אני עושה את זה איתכם. בואו נעשה. יואו, למה יש לי פה טוש שחור? אמא! טוב, יש לכם מזל שיש לי עוד טושים? פה. לא, גם פה. אין לי טוש שחור. רגע, אולי פה, גם פה יש... כן, יש לי מלא טושים, אל תשפטו אותי. הנה, טוש שחור. יש לי. מצוין. עכשיו אני צריכה לקחת דף A4. אני צריכה עכשיו כאילו לגזור אותו זה המתאים, אז אני אחזור לכם. מסתבר הטוש לא עובד, זה כאילו הזה, אבל כאילו בסדר, ציירתי את הקו שאני אוכל, אבל בסדר, אני אחפש טוש אחר. יש לי כל כך הרבה טושים ואין לי טוש שחור. הנה טושים. זה החנוכיה. נרות. שאלה, אין לי שנה היום. איפה זה? ניקח את זה לחדר שלי. אוקיי. הנה, לא, זה עובד? לא, זה לא עובד. תשחרר, זה באדום, אבל זה כאילו, התחתית של זה שחורה. הנה, ראה? רגע. סוג של שחור. אז אל תשפטו שזה חום, אבל בסדר. טוב, אפשר. עכשיו אני אמורה לצייר את הילדה. וואי, איזה גובה, היא הייתה ממש גבוהה. לצייר את הילדה, איך שהיא הייתה. אוקיי, צריכה להעתיק. אז אני אחזור לכם. טוב, יצא לי מה זה מכוער? עזבו שיצא לי מכוער. יופי, עכשיו נצבע.